ההלכה, דיברנו על ההלכה הזאת, אדם שלא קרא קריאת שמע בזמנה בבוקר, עד מתי יכול לברך בכל קריאת שמע כשהוא קורא מאוחר. נקרא את דברי הרמב״ם בדבר הזה, הקורא אחר 3 שעות ביום, אפילו היה אנוס, לא יצא ידי חובת קריאת שמע בעונתה, והרי הוא כקורא בתורה, ברכו לפניו לאחריה כל היום, אפילו יחל וקרא אחר 3 שעות. מסביר את הדין הזה. ידוע, כולם יודעים את ההלכה שסוף זמן קריאת שמע ששחרית, זה עד סוף שעה שלישית מתחילת היום. ונוהגים לסמוך על הסברה שאומרת ששעה שלישית מונים אותה מנצח חמה. אז נאמר לדוגמה, בימים האלה שנצח חמה בערך ב5:30, אז סוף זמן קריאת שמע יוצא בשעות זמניות, דרך בשעה 9:10. 9:10, לפי מה שהלוח כותב, זה הזמן של 3 שעות זמניות. זה נקרא סוף זמן קריאת שמע. 9:10, סוף הזמן. לפעמים קורה לאדם שהיה לו אונס ולא הספיק לקרוא קריאת שמע בתוך הזמן הזה. מה הדין שלו? אז הגמרא אומרת, המשנה אומרת, הקורא מכאן ואילך לא הפסיד כאדם הקורא בתורה. והגמרא מבארת, מה זה לא הפסיד? לא הפסיד? לא הפסיד את הברכות, שיכול גם כן לומר בכל קריאת שמע, אפילו שהוא קורא אותה מאוחר. זה דברי התלמוד. עד מתי יכול להגיד הברכות האלה? בתלמוד זה לא נצבח. בש"ס זה דבר סתום. התלמוד לא ביאר לנו עד מתי. הריף העתיק את הגמרא כפשוטה, כצורתה. העתיק שעד שהקורא מכאן ואילך לא הפסיד, כקורא בתורה, ולא הפסיד את הברכות, יכול לברך. מסתמו דבריו נשמע שהוא סובר שאפשר לברך את הברכות האלה כל היום כולו. ככה גם כן דברי ברכות גדולות כשהוא העתיק את הגמרא הזאת כצורתה, ונשמע מדבריו שיכול לברך בכל קריאת שמע כל היום כולו. וזה דברי הרמב״ם שקראנו עכשיו. מה כותב כאן הרמב״ם? שאף על פי שעבר זמנה, הוא לא מקיים מצוות קריאת שמע בעונתה כבר. מצוות קריאת שמע בעונתה הוא לא מקיים. אף על פי כן, קורא קריאת שמע כקורא בתורה, ולא הפסיד את הברכות, ויכול לברך, הרי הוא כקורא בתורה, ומברך הוא לפניה ולאחריה כל היום. עד השקיעה יכול לברך בכל קריאת שמע. זאת אומרת, אם מישהו נכנס עכשיו, לפני שקיעה, רגע אחד לפני השקיעה, אומר, לא קראתי הבוקר קריאת שמע ששחרית. מה אתה אומר לו לפי הסברות האלה? קח סידות, תתחיל מיוצר. מתחילת יוצר אור וחושך, ברוך אתה השם יוצר המאורות, אהבת עולם, קריאת שמע ויציב עד גאל ישראל. אלה הסברות של הראשונים שאנחנו עובדים כאן. אבל לעומתם, יש הרבה ראשונים שסוברים שסוף זמן קריאת שמע, שהברכות יכול לומר אותה רק עד סוף זמן התפילה. דהיינו, מבאים שתפילת שחרית, יש לה 2 זמנים שמובאים במשנה בפרק תפילת השחר. ולא אומר עד 4 שעות, החכמים אומרים עד חצות. ובדבר הזה בדיוק זה המחלוקת גם כן עד מתי אפשר לקרוא בכל קריאת שמע. הראש מסתפק בזה. אבל הריטב"א מביא בשם רבנו יצחק מבעלי התוספות, שסוברים שיכול לקרוא בכל קריאת שמע עד חצות היום. כי זה סוף זמן תפילה. כשהוא מתפלל, הוא מתפלל עד חצות בדיעבד. הגמרא אומרת שלכתחילה סוף זמן תפילה זה עד 4 שעות. אבל מי שלא יתפלל עד 4 שעות, מה זה 4 שעות היום בזמן שלנו? מה זה 4 שעות? בימים האלה, הלוח היום 10:26. 9:10 אמרנו זה 3 שעות. 10:26 זה סוף 4 שעות. עד חצות, כמה זה חצות? חצות שעה אחת. שעה אחת בצהריים עכשיו, זה שעה חצות. אז אדם שהיה, היה לשעת הדח הגדול, לא התפלל תפילת שחרית, לא הספיק להתפלל עד 10:26, הוא יכול להתפלל עדיין תפילת שחרית עד חצות היום. דהיינו עד שעה אחת. בימים האלה. כמובן שבימים הקצרים, הזמנים משתנים. אז כעת בזמן הזה יכול להתפלל עד חצות היום. אומרים התוספות, בשם כמה ראשונים מביאים חכמי התוספות, חכמי הצרפתים, רבנו יצחק, שסוברים שיכול לומר ברכות קריאת שמע עד סוף זמן תפילה, דהיינו עד סוף חצות היום. אבל יותר מזה לא יכול לומר ברכות קריאת שמע, כיוון שכבר עבר זמן לתפילה. זאת אומרת שלומדים מכאן שהברכות של קריאת שמע הם יותר תלויים בזמן התפילה ולא תלויים בזמן קריאת שמע, ככה לומדים מכאן. באמת שככה כותב הרשב"א בתשובה. הרשב"א מבאר שהדין הזה של ברכות קריאת שמע זה לא דין שתלוי במצוות קריאת שמע עצמה. ולכן אתה לא מברך אם היה עדיין הזה, אם היה הברכה הזאת, אם הברכה הזאת הייתה ברכה ששייכת לקריאת שמע ממש, מה היית צריך לברך? שייכת לשנו במצוות.
אותה וציוונו, הקריאת שמע. כמו שאתה מברך על הציצית, על התפילין, ככה היית צריך לברך על קריאת שמע. אבל אתה לא מברך כך. מה אתה מברך? חצי אור, רוח חושך. מה אלה הברכות האלה? ברכות השבח על מנהגו של העולם. מרבו מעשיך השם, כולם חוכמה עשית, מלאה בקנניך. אתה משבח את הקדוש ברוך הוא על הבריאה. הוא מזכיר מידת יום בלילה, מידת יום הלילה ביום. ברוך אתה השם יוצר המאורות, אהבת עולם. אתה מתפלל שם על רחמים גדולים, בקש מהשם יתברך. ותן אבינו אבא רחמנא ורחם. תן בליבנו בינה להבין, להשכיל, לשמוע. ללמוד וללמד, לשמוע לעשות אותו. ואין עינינו בתורתך, ביחד ובינו לעבר ליועד שמך. זה שייך לקראת שמה הדבר הזה? זה כל היום כולו אתה יכול להגיד את זה. זה בצלבת הרמב״ם. הרמב״ם סובר, כמו שהברכות האלה הם כולם, מה הם? ברכות השבח. תשבח את השם יתברך, כל היום אתה יכול לשבח את הקדוש ברוך הוא. והברכות האלה גם שייכות במשך כל היום כולו. כל היום אני יכול להגיד דברי השבח האלה. אמת ויציב אני יכול להגיד כל היום כולו. מה אתה אומר שם? דברי אמונה להשם, בהשם יתברך. אמת שאתה הוא השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, מלכנו מלך אבותינו, גואלנו גואל אבותינו, אמת ממצרים גאלתנו. מה אתה אומר שם? אתה אומר דברים שאתה יכול להגיד אותם כל היום כולו. זה מחויב להיות דווקא בתפילת שחרית או בזמן קריאת שמע? זוהי סברת הרמב״ם. שמצד דברי השבח הנאמרים בתוך הברכות הללו, אין היכר שהם שייכים דווקא לתפילת שחרית או לקריאת שמע, ולכן מי שלא התפלל לתפילה בזמנה, לא קרא קריאת שמע בזמנה, כל היום כולו יכול לברך את הברכות האלה. זה סברת הרמב״ם, כמו שהזכרנו, חבר ראשון הכי בסברתו. אבל הרשב"א כותב שדין הברכות האלה של ברכות קריאת שמע, זה לא סתם ברכות השבח שאתה יכול לשבח מתי שאתה חפץ, אלא זה מדין תפילת שחרית. כמו שברוך שאמר, אתה מבין שאתה לא יכול להגיד אם עבר זמן תפילת שחרית. זה גם שבח. ברוך שאמר, והיה עולם, ברוך הוא, ברוך אומר ועושה, ברוך קודם חיים. אתה יכול להגיד את זה מצד הנוסח של הברכה, לכאורה, תחשוב, אולי גם בחצות לילה אני אקום, אני אגיד ברוך שאמר. אני יכול להגיד השתבח בחצות לילה, למה לא? השתבח שמך לעד מקרינו, האל המלך הגדול והקדוש בשמיים ובארץ. למה לא? אלא מה? שאנחנו מבינים שאלה הברכות שנתקנו על פסוקי דזמרה, וזה חלק מתקנת חכמים לומר בתפילה שחרית. זה נחשב חלק מהתפילה, זה לא נחשב ברכות שאתה רשאי לומר אותן בכל היום כולו. אז גם ברכות קראת שמע, כותב הרשב"א, זה מאותו דין, זה מדין תפילת שחרית. טוב, זה דין תפילת שחרית, אתה לא יכול לומר כל היום כולו, אתה יכול לומר אותם רק עד סוף זמן תפילת שחרית. אבל כעת, נחלקו הראשונים, סוף זמן תפילת שחרית, איזה סוף זמן? סוף זמן תפילה שנקרא תפילה לכתחילה, זמנה של תפילה שזה עד סוף 4 שעות, או לעניין דיעבד שיכול להגיד עד חצות, יכול להגיד עד חצות, זה המחלוקת. נראה שרוב הראשונים סוברים שיכול לומר אותה רק עד סוף 4 שעות. כך כותב רבינו מנוח, אף על פי שהוא מפרש דברי, כן, רבינו מנוח כאן מביא דברי, מפרש את דברי הרמב״ם, שכל היום כולו זמנה, כן, משמע דמיקולי יומה כאמר, וכן דעת כל המפרשים. רבינו מנוח מעיד העדות תפוכה שכל המפרשים סוברים כדעת הרמב״ם, שהברכות האלה זמנה כל היום. אבל המפרשים שלפנינו, המפרשים שהיו לפני רבינו מנוח, כולם סוברים כדעת הרמב״ם. חוץ מרבינו חננאל שהוא מבין. אבל המפרשים שאנחנו לפנינו באמת לא ככה. כי רבינו חננאל, כבר נזכיר אותו כאן, בדפוסים החדשים, במסכת ברכות עם רבינו חננאל למטה, זה דבריו של רבינו חננאל שמה, שלא יכול להגיד בכל קריאת שמע יותר משעה רביעית. זאת אומרת, עד סוף זמן התפילה. מה זה סוף זמן התפילה? אמרנו עכשיו, 10:26, רק עד 10:26 אתה יכול לומר ברכות קריאת שמע. אחרי כן אתה לא יכול לומר את הברכות האלה. ורבינו חננאל שמה מסביר שהטעם, למה הקלו שאתה יכול לומר ברכות קריאת שמע, כדי שתסמוך גאולה לתפילה. כיוון שזה עדיין זמן התפילה, אז כדי שתסמוך גאל ישראל לאשר שפתי תפתח, תאמר, הרי הגמרא אומרת שכל הסומך גאולה של תפילה של שחרית בבוקר, אינו, לא ניזוק כל הים כולו. אז נו, זה דבר גדול. תסמוך גאולה לתפילה, אבל עד 4 שעות, אומר רבינו חננאל. ולא יותר. גם רב היי גאון סובר שרק עד 4 שעות אפשר לומר את הברכות האלה ולא יותר. והראש מביא אותו שם במסכת ברכות בדף עמוד ב', גם בשיטי הגיבורים מביאים אותו, רק עד 4 שעות. וככה נראה מסברת רוב הראשונים. הרשב"א והראה, כולם סוברים שרק עד 4 שעות יכול לברך את הברכות של קריאת שמע ולא לאחר מכן. וזה מחלוקת גדולה בפוסקים, כיוון שהיא מחלוקת גדולה בפוסקים, יש לנו כלל גדול, ספק ברכות, להקל. לכן מרן השולחן ערוך
בסימן ח' פסק הלכה למעשה, שמי שלא קרא ברכות, לא קרא קריאת שמע 13 שעות, יקרא אותה, יכול לקרוא ברכות קריאת שמע עם ברכותיה, רק עד סוף שעה רביעית, שזה, כמו שהזכרנו, עד השעה 10-26 בימים האלה. אם לא קרא קריאת שמע עד סוף הזמן הזה, אז קורא אותה בלא ברכותיה, אפילו כל היום כולו, קורא בתורה. אבל לברך את הברכות, לא יכול לברך אחר השעה הזאת, סוף השעה הרביעית, אחר השעה 10-26. זו דעת מרן השולחן ערוך. גם ברבותינו האחרונים, שבאו אחרי השולחן ערוך, גם כן הדבר לא יצא מדי מחלוקת. הפרי חדש סובר כדעת הרמב״ם. כותב הפרי חדש, שהעיקר הדין כדעת הרמב״ם יכול לברך כל היום כולו. יש עם הפרי חדש כמה מגדולי רבותינו האחרונים, ככה משמע מדברי הרב חידא בחיים שאל, ככה גם כן משמע מדברי רבינו יצחק טייב בערך השולחן. יש כמה גדולים אחרונים שסוברים שיכול לברך ברכות קריאת שמע כל היום כולו. משנה ברורה הביא את הסברות האלה וכותב שמי שהיה אנוס ולא הספיק לברך ברכות האלה עד 4 שעות יכול לסמוך על סברת המעריל. המעריל הביא בשם אחד מהגדולים שמי שהיה אנוס יכול לברך עד חצות, וכנראה שחלק מהאשכנזים שנוהגים לברך ברכות קריאת שמע אחר 4 שעות עד חצות, הם סומכים על הסברה הזאת שהביא המשנה ברורה בביאור הלכה, שמי שהיה אנוס יכול לסמוך על הסברה הזאת. לעומת זאת, אנחנו רואים הרבה מגדולי רבותינו האחרונים שלא הסכימו לסברה הזאת, כמו הגאון רבי חיים בן עטר בספר פרי תואר, הרב פרי מגדים, לא הסכים לסברה הזאת אלא עד 4 שעות, ככה גם כן פוסק הגר"א, שיכול לברך רק עד 4 שעות, כך פוסק גם כן הגאון רבי זלמן, רק עד 4 שעות. הגאון רבי זלמן הוא היה מגדולי רבני חב"ד, זה קצת תמיהה על חב"ד, שיש מהחב"דניקים שמתפללים אחרי 4 שעות עם ברכות. תגיד להם שהאדמו"ר הגדול, הגאון רבי זלמן, לא הסכים למנהג הזה. הוא סובר שרק עד 4 שעות אפשר לברך ברכות קריאת שמע. וכך כותב גם כן הבן איש חי בפרשת וארא, שרק עד סוף 4 שעות אפשר לברך ברכות קריאת שמע. ולכן, כיוון שזו מחלוקת גדולה באחרונים גם כן, כותב מרן רבנו עובדיה יוסף, אנחנו אין לנו אלא דברי מרן השולחן ערוך. קיבלנו עלינו הוראות מרן, מרן פסק שרק עד 4 שעות אפשר לברך, יש לנו קו גדול בהלכה, ספק ברכות להקל, לכן רק עד סוף 4 שעות אפשר להגיד ברכות קריאת שמע, עם שם ומלכות. אדם שהיה לו אונס וקם מאוחר ורוצה להגיד את הברכות האלה אחרי השעה הזאת, אחרי 10-26, יגיד אותם בלי שם ומלכות, יערער שם ומלכות בליבו, יגיד ברוך ויחשוב לדעתו שם אלוקינו מלך העולם, יוצר אור ובורא חושך. וגם בסוף כשחותם, לא יגיד ברוך אתה השם יוצר המאורות, יגיד ברוך, יערער שם שמיים בליבו ויחתום יוצר המאורות. אבל צריך לעשות את זה מתוך הסידור, מתון מתון, שלא ייתן לו לשון שלו לרוץ, שרהטת הלשון תגרום לו שיגיד שם השם שיזכיר שם שמיים. וכבר כתבו הגדולים בשם רבי ראי גאון, שמי שאומר את הברכות האלה אחרי 4 שעות עובר על לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. כך כותב ראי גאון. זה לא דבר שהוא קל, דבר חמור. ברכה בטלה ולדעת רבי גאון, והרבם זה סברתו באופן כללי, שמי שאומר ברכה בטלה עובר על לא תישא, וכולם יודעים שעוון לא תישא הוא עוון חמור שהעולם כולו יזדעזע בשעה שאמר השם דברת לא תישא. לכן ודאי שכל אדם צריך להשתדל לקום לפני השעה הזאת להספיק לומר ברכות קודם השעה 10-26, אבל בדיעבד, האדם שהיה לו אונס וקורא אחריכם, יגיד בלא שם ומלכות, ישים לב שלא יזכיר שם שמיים בברכות כדי שלא יקשב באיסור לא תישא. ברצון שנזכה לומר קריאת שמע בזמנה תמיד כל ימי חיינו, כל חדרי העולם, אמן ואמן.